עכשיו היה לי מחשבה, יש למישהו רעיון בנושא הזה, כמה מוגזם זה יהיה לשים את הטלוויזיה שיש פה. קיצר, יש לה מודל סריאלי באורך של תעודת זהות שלי והמספר טלפון שלי ביחד במילה אחת. אני אסביר את הניסוי עוד פעם אם לא הייתי ברור. זה המסך הישן, יש לי אותו. שנתיים, מסך 19 אינג' אני אחליף אותו בזה. ננסה. ננסה ניסוי. קבל חשמל. קבל זה. מצחיק להיכנס לעולם הזה שתתחיל לעשות קלוז-אפים של החיבור מאחורה ולהראות איך מבריגים אותם. יש אנשים שמעלים סרטים כאלה. אוקיי. אוקיי. אתה כן מרגיש קצת מוגזם. אני לא אשקר, זה מסך די גדול. נייס. יכולתי לחסס את זה בכמה דרכים, אני פשוט אעשה ריסטארט. טוב, אז להבדיל מהחוויה של לחבר וליהנות, כן, זה קצת דרש יותר אנרגיה. דבר ראשון, זה מגיע עם הגדרה מאוד מוזרה. של ה-Just Scan, הוא מגיע בתור 16-9, שאתה אומר, אוקיי, סבבה, זה נחמד 16-9, אבל זה לא הרזולוציה הסטנדרטית שלו, אז כל הצד די מחורפן ולא כיף. זה כמו חלון נחמד לפריוויו, אבל הנה, אפשר לראות את ההבדל, 720 זה בדיוק חצי. אבל בסופו של דבר, אם אני מסתכל על וידאו, יכול להיות דווקא די נוח. אז כשאני עובד, אני נמצא במצב הזה, אני יכול מהר לגלול על חומרים, לראות מה אני מסתכל. זהו, נראה אם זה נוח, תכלס. עדיין יהיה לי את המסך השני כאן, אז אני תמיד יוכל לחזור אחורנית. כמו שרואים, אני לבוש בבגדים חדשים, בטח השיער שלי גם יצא יותר מסודר היום. זה סוף הניסוי, יש... גזר דין, הגזר דין הוא שאי אפשר להשתמש בטלוויזיה בתור מסך מחשב. גם זה היה גדול, אבל זה משהו שהיה אפשר להתמודד איתו. הבעיה הכי גדולה הייתה זה שהמסך הזה הוא לא HD מלא, הוא רק 720 ועל 32 אינץ', זה אומר שכל פיקסל יוצא ממש קובייה גדולה כזאת וכמעט אי אפשר לקרוא טקסט. אז זה הסוף של זה. Thank you.